בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. נגיע היום למרכז רומניה ונפתח את שעריו של המוזיאון האתנוגרפי בברשוב. תחת חסותו פועל מוזיאון הציביליזציה העירונית של ברשוב, המוזיאון האתנוגרפי סצ'לה והמוזיאון האתנוגרפי גיאורגה צ'רניה מהעיר רופיה. אנו נגלה אם כן מורשת מגוונת, תערוכות עשירות, אירועים ייחודיים, כשכל אלה מהווים חלופה להיצע התיירות הפעילה של אזור הררי זה. האורחת שלנו היא בוגדנה בלמוש, מנהלת משרד יחסי הציבור במוזיאון האתנוגרפי של ברשוב. Muzeul de etnografie Brașov a luat ființă în anul 1908 la inițiativa a 5 colecționari. המוזיאון האתנוגרפי של ברשוב נוסד בשנת 1908 ביוזמתם של 5 אספנים סאשיים מברשוב, שיצרו באותו זמן את המורשת של מוזיאון אגודת האספנים של ברשוב. המייסד היה יוליוס טויץ'. המוזיאון התפתח והחל משנת 1912 הוא נקרא המוזיאון הסקסוני של ארץ בורסה. פעילותו הופסקה בתום מלחמת העולם השנייה. חלק מאוספיו הגיעו לאוניברסיטת ברשוב, או למוזיאון האזורי של ברשוב, שהוקם ב-1950. מ-1967, במסגרת המוזיאון המחוזי ברשוב, הוקמה המחלקה לאתנוגרפיה, שהפכה ב-1990 למוסד אוטונומי בעל מעמד משפטי. מתולדותיו אלה נוכל להסיק עד כמה עשירה המורשת של המוזיאון האתנוגרפי ברשוב. היא מוצגת כיום הן במטה הראשי והן בסניפיו בסצ'לה ורופיה, ומוקדשת לאתנולוגיה האזורית בדרום-מזרח טרנסילבניה. היא ממחישה את הציביליזציה של הקהילה הכפרית באזורים האתנולוגיים של ברן, רופיה, ארץ אולט, עמק הרטיבצ'ולוי וארץ בורסה. במוזיאון האתנוגרפי סצ'לה, התיירים יוכלו לצפות בסדרה שלמה של חפצי מורשת, הממחישים את המסורות הפסטורליות של המוקנים, אך גם ייצוג זהותה של תת הקבוצה האתנית צ'אנגויים של האזור. בוגדנה בלמוש. שאקולו מוזיאון פונקציונז אנטרו קלדירה מונומנט היסטוריק, קרא פוסט אטסטט דוקומנטר אנו 1943, שיבור ודאה אין קדרו אקספוזיציה פרמננטה. המוזיאון פועל במבנה שהוא מונומנט היסטורי, שתועד בשנת 1543. במסגרת תערוכת הקבע ניתן לראות כיצד חיו אנשים באותם זמנים, אילו עיסוקים היו להם, אילו מלאכות יד היו להם, אילו אביזרים טכניים הם יצרו. תוכלו לראות גם מרחב מחיה ותלבשות מסורתיות. הוא שם דגש על הבלטת הרב תרבותיות של אזור סצ'לה, באמצעות ייצוג מרומז של עולם המשותף הן למוקנים והן לצ'אנגויים. במוזיאון האתנוגרפי גיאורגה צ'רניה שבעיר רופיה, נוכל למצוא ייצוג של הקהילות המעורבות של רומנים וסאשים, ממשיכה לספר בוגדנה בלמוש, מנהלת משרד יחסי הציבור במוזיאון האתנוגרפי של ברשוב. Sunt reprezentate ocupațiile, meșteșugurile, obiceiurile, spațiile de locuit, de subliniat că muzeul poartă numele folcloristului Gheorghe Cernea. מוצגים העיסוקים, מלאכות היד, המנהגים, חללי המגורים. יש להדגיש כי המוזיאון נושא את שמו של הפולקלוריסט גיאורגה צ'רניה. הוא משקף את המחקר השיטתי שביצע המוזיאון במהלך שנות קיומו. אוספים אלה נצטברו במשך עשרות שנים סביב ליבה של יצירות יקרות ערך שנאספו עוד מתחילת המאה ה-20 על ידי אספנים נלהבים. ממשיכים בביקור ומגיעים למוזיאון החדש ביותר הפועל בחסות המוזיאון האתנוגרפי. הוא נפתח לאחר המהפכה נגד המשטר הקומוניסטי ברומניה, ונקרא המוזיאון לציביליזציה עירונית של ברשוב. בוגדנה בלמוש. Este un muzeu de colecție cu specific unic în România. Tematica asta reprezintă o incursiune în istoria urbană a Brașovului. זהו מוזיאון עם אוסף בעל אופי ייחודי ברומניה. הנושא שלו הוא גיחה בהיסטוריה העירונית של ברשוב. המוזיאון שוכן בבניין ישן מאוד, שנכנס לרשימת המונומנטים ההיסטוריים בשנת 2004. הוא תועד ארכיאולוגית עוד מהמאות ה-13 וה-14, ונבנה מחדש בשנת 1566. תוכלו למצוא במרתף כמה מסגרות אבן לדלתות ולחלונות, שהתגלו במהלך עבודות שחזור שבוצעו לאחרונה, ומתוארכות לשנת 1566. הבית תוכנן כך שישקף את עיסוקיהם של הבעלים, סוחרים עשירים, פטריקים. הבית השתייך למשפחת קלוסיוס, עד לסוף המאה ה-19.
בני משפחה זו היו חלק מהאליטה של הסאשים בברשוב ומילאו תפקידים חשובים בהנהלת העיר. המשפחה התגוררה בקומה העליונה ובקומת הקרקע החלל הוזכר לסוחרים בכלי מתכת, סוחרי דגים וכלי נחושת. בכל החללים הללו מתקיימים תמיד תערוכות ואירועים מגוונים. אז אם תתכנו ביקור באחד מהמוזיאונים הללו, תוכלו לקבל הפתעה נעימה מאוד. בוגדנה בלמוש מנהלת משרד יחסי הציבור במוזיאון האתנוגרפי של ברשוב. Avem acum în pregătire o expoziție temporară foarte frumoasă, icoane din sud-estul Transilvaniei, care se va deschide pe final de aprilie și va popoși până în iunie. אנו מכינים תערוכה זמנית יפה מאוד. איקונות מדרום מזרח טרנסילבניה. היא תיפתח בסוף אפריל ותהיה פתוחה עד יוני במוזיאון ארץ פגרה שלוי, על שם ולר ליטרט. בנוסף, במוזיאון הציביליזציה העירונית יש לנו תערוכה ייצוגית נוספת, תלבושות הצעירים והבגדים הרומנים משכונת שקי ברשובלוי, שתיפתח בסוף אפריל, תחילת מאי. לוח פעילויות התרבות לשנת 2022 עשיר כמו בשנים קודמות, וכולל פרויקטים ותערוכות זמניות רבים. נזכרתי כעת בתערוכת צעצועים, בובות ומשחקים. גם זו תהיה הפתעה נעימה מאוד במוזיאון הציביליזציה העירונית של ברשוב. לאחר מכן תתקיים התערוכה לדוג על נהר האולט ברופיה, אך גם עוד הרבה ההפתעות שנודיע עליהן מראש. ממש כעת, לפני חופשת הפסחה, ערכנו סדרת סדנאות מלאכה עם תלמידים ממחוז ברשוב בנושא ציור בעץ, שבהן זכינו לתמיכתם של אומנים מסורתיים. בכוונתנו, באמצעות פעולות אלה, להעביר הלאה את המורשת הכה עשירה שלנו לדורות הבאים. בכל מוזיאון ישנו גם ספר התרשמויות. ניתן להבחין בהכרה במאמץ המתמשך לעשות שימוש בערכה של המורשת העשירה של מוזיאונים אלה בכל עמוד של ספרי התרשמויות אלה. מבקרים מכל רחבי העולם מעריכים הן את התערוכות והן את האירועים שאורגנו.